קחי נשימה עמוקה, שימי לב לקצה הגולגולת, לתחושה שיש שם. קחי את תשומת הלב לתוך הראש עצמו, למה קורה בפנים. קחי את תשומת הלב אל העיניים, אל הלחיים, אל האף. שימי לב לאוויר שנכנס, לאוויר שיוצא, על הקצב שלו, לאן הוא מגיע, לטמפרטורה. שימי לב לתחושה בצוואר, בעורף, בגרון. קחי את תשומת הלב על השכמות, על הכתפיים. את יכולה קצת להזיז אותן, לראות אם משהו משתחרר שם, נרגע. קחי את תשומת הלב על הזרועות, מרפקים, אמות, ידיים, אל האצבעות. שימי לב לתחושה שאת יכולה כבר לשים לב אליה. אולי נימול כזה, אולי מנדבות, זרמים, משהו כזה שנע שם. קחי את תשומת הלב אל בית החזה, אל הלב, אל הריאות, אל השרעפת. שימי לב לנשימה, לאן היא מגיעה, מה היא פוגשת. קחי את תשומת הלב אל תוך חלל הבטן, אל האגן. שימי לב לתחושה של התמיכה שאת מקבלת מהדבר הזה שעליו את יושבת או שוכבת, לגב, לאגן, אולי לידיים. קחי את תשומת הלב אל הירכיים, אל הברכיים, אל הרגליים, אל הקרסוליים ואל קצות אצבעות הרגליים, וגם שם אפשר כבר להרגיש את הזרמים העדינים והנעימים האלה, תחושה של כבדות בידיים, כבדות נעימה. שימי לב איך את כבר יודעת שהרגיעה הזאת מלאה בהשלכות נהדרות של ריפוי ספונטני של כל הגוף שלך, של ניקוי של מחשבות, של עיבוד שלהן בצורה יותר נכונה, יותר מדויקת, יותר טובה למי שאת היום. שימי לב לשקט הזה שבתוך הגוף שלך, שלא משנה איזה קולות יש בחוץ, לא משנה מה את שומעת, עדיין הגוף שלך יודע להירגע, לנוח, לעשות את העבודה האמיתית שלו, שהיא ריפוי עצמי, של הגוף עצמו, של התאים, וגם של הלב, של הנפש. לחזק את התדרים הטבעיים, הטובים. ועוד רגע, אני אספור מ3 ועד 1. כשנגיע ל1 תוכלי לחזור לגמרי לכאן ולעכשיו, באנרגיות טובות, מחודשות, מתחדשות, עם חיוך, פנימי וחיצוני כאחד. 3, 2, 1. שלום.